לחיים, הרב יצחק. לחיים, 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 לחיים. לחיים, לחיים. חיים, לחיים. את יאללה, אמרת שהרב ידבר כזה הרבה? לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. אז יש שיעור שבת התשובה בזום. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. חיים לחיים חברים, לחיים לחיים. לחיים לחיים. לחיים לחיים. לחיים לחיים, לחיים טובים ולשלום. לחיים לחיים. לחיים לחיים. לחיים. ישראל, אם היית כותב את זה מאמר לפורים לנו, אז תגיד לנו את הנקודה העיקרית שהיית כותב. חיים לחיים. ישראל נעלם. ופתחת את המיקרופון לכולם, וכולם שותקים. לחיים, לחיים! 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 זה מה שהרב אמר, שיש פה ושותק. אז כולם שותקים. אנשים שותקו, כן, שלוש שעות. אפשר להתחיל לדבר. ברכי, סוד השתיקה. זה תופעות לוואי של המסכה. הם שתו, הם שתו, אבל הקוף של החודש נוספה. זה נשמות של שצריכות לייחס באסתר, תספר לנו סיפור, איך אסתר מוציאה נשמות. כן, מה התכוונו שם? מוח לב, מוח לב, מוח לב. רלוונטי? מוח לב, מוח לב, מוח לב. מוח לב. מה השאלה? מה התכוונו שם? מי מדבר? אה? מי השואל? שואל את ETL. מי השואל? לא, שואל מי מדבר? עד. נראה לי הכוונה על השאלה הזה בעניין של המלאק, הרב הזכיר שהמלאק הוא מפריד בין המוח והלב. פי פי פי. את המלאק. מי עונה לי שם? אני אסכיר אותי, אמור לי נפלא וגבר מה. מוח לב זה פי. פי, פי, פי זה המלאק. שלוש פעמים פי. שלוש פעמים פי, זה שלוש מחיות המלאק. שלוש חיבורים בין המוח והלב, שהמלאק מנתק. איך פי זה המלאק? מה? איך פי זה המלאק? שלוש פעמים פי. שלוש פעמים פורים, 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 ראשי תיבות, המלאק. המלאק מנתק שלושה ניתוקים. וחיית המלאק זה שלושה חיבורים בין המוח והלב. שלוש ניתוקים שכולם בין המוח ללב, או בין העל מודע למוח? אפשר לומר שהכל בין המוח והלב. מוח והלב זה גם שמיים וארץ, זה קודשא בריך ושכינתי, איש ואישה אם רוצים. כל זוג שיעלה על דעתך, המלאק דואג לנתק אותו. הוא אומר, אין סיכוי לאהבה. כמו שאומרים, ולא ישב אלוקים על הארץ, העניין האלוקי לא יתיישב במציאות, יש השם, אבל הוא לא בקרבנו, הוא אף פעם לא יהיה, חס ושלום.
כן, אז פה היא מתגלה שיש השם בקרבנו, כן, שהשם מתגלה באדם, באדמיות. המן אומר שיהודי לא יכול להיות בן אדם, הוא מדי מיוחד. יהודי הוא לא הומניסט, הומניסט זה אדמי. אבל בסוף התברר שרק יהודי, רק שמחובר למעלה, יכול להיות אדם. ואסתר היא האדם, היא הדמות אדם, וזה תכלית התנ"ך. סוף התנ"ך, שהעיקר זה להיות בן אדם. כן? ואתם קוראים אדם. יהודי יכול להוביל את המהפכות האנושיות, לעשות מהפך באנושיות, לעשות אנוש, לגלות אנושיות קדושה. זה העצם. המן אמר שהיהודים הם זה? קום עלינו אדם. חז"ל אומרים זה המן. תמיד קמו עלינו מלאכים. אבל בפורים האדמיות קמה עלינו. המן הוא נציג ההמון. המינות, מינות זה גם כן נצרות אדם. והוא טען שיהודי לא יכול להיות בן אדם. אתם שונות, הוא שונה, הוא לא יכול להיות שוויוני, למשל. כן? אבל בסוף מתברר שהמן הוא נביא שקר של הרעיון הנכון, הקדוש. וברגע שהתברר שסתר במתרס אחר, היא נגד המן, אז אפשר לחסל את המן. ומעכשיו אסתר מובילה את המהפכה האדמית, שישנה גם בקדושה. כמו שרואים שהחשברוש זה גם מלך מלכי המלכים, הוא מכניס את ההמון להמון, והוא בוחר לו אישה מתוך ההמון, בכלל מעלה את האישה. בהתחלה, המן המזויף, האדמיות המזויפת, היא נגד נשים, אבל האדמיות הקדושה, להפך, היא מקדמת את האישה, כן? ודבר נוסף שאני תמיד אומר, שאם בוכים על גורלה של אסתר שהתבוללה בגויים, אז כשטוב הלב ביין, אז מבינים שזה לא נכון שהיהודים מתבוללים בגויים. הגויים מתבוללים ביהודים, והם כבר לא יצאו מזה. כל גוי יש גנים יהודיים, ויש רעיונות יהודיים, ויש זה, הוא כבר לא יצא מזה. מה זה המלאק? המלאק זה גוי נקי. יהדות תמצית וראשית הגויות, וזהו, הוא המלאק, אבל זה כבר נמחה. התנ"ך נגמר שלוש פעמים לחיית המלאק, וכבר אין המלאק גזעי נקי. יש כמובן ניצוצות המלאקים, שזה יש גם בתוך כל אחד מאיתנו, רדיקלים חופשיים כאלה שצריך לחסל אותם, אבל המלאק הגזעי שעובר בירושה וזה, זה כבר לא קיים. מאז שאסתר התבללה בגויים, בפרט במשפחת המלוכה, באריסטוקרטיה, זה כבר לא תקני להיות אנטישמי, להיות המלאקי, וזהו, הם כבר לא יצאו מזה. יש התפרצויות ושם, אבל זה כבר לא דרך המלך של הגויים. הגויים מבינים שיהודי הוא האדם, והוא המנץ' האמיתי, וזה לא רק שזה לא סותר את היחסנות שלו, את הייחודיות שלו, אלא דווקא בגלל זה. בגלל שהוא באמת יש לו את כל הנכסים, אבל הוא לא מחזיק טובה לעצמו. להפך, הוא יורד לתוך המציאות, והוא באמת שווה ומשווה, קטן וגדול, שזה באמת רצון השם, כן? מנקה לשווים, כמו שהרב אומר, שווים בבב, כן? כל הערכים של היום, שעסוקים בהם בסוף ההיסטוריה, הם בדיוק הנושא של פורים, שהוא גם סוף השנה וגם סוף התנ"ך, וצריך לגייר את כל הערכים האלה ולהוביל אותם בתור יהודים, ולא להתקוטט איתם, להפך, רק להראות איך שאפשר לעשות אותם באמת בקדושה ובטוב. וזהו, בסוף השנה. כמובן שאחרי שזה מתגלה, אז יבואו הלבושים הנעים המתאימים לעצם הקדוש, החל מניסן, שכל החגים ילבישו את העצם הקדוש, אבל פורים זה ההכנה של הכלי, של העצם, חיזוק העצם, חיזוק האנושיות, חיזוק האדמיות, ולהבין שזה העיקר, שיש עצם קדוש, כן? והיהודי הוא זה שצריך להוביל אותו. לחיים, דיברתי יותר מדי. לחיים.
סליחה שאני מתפרץ, אני פשוט לא מתאפק. לחיים לחיים. ופורים להתאפק, זה לא תכונה של הצד הטוב. כי זה בעצם השבוע השלישי ברצף שיש כאן התוועדות בזום עם הרב. אתה עוזר שנגיד בלי נדר מהר. אני לא ארגנתי את זה, אני לא צריך להגיד בלי נדר. להפך, מבחינתי זה מעולה שיש שיעור שבועי של הרב בחמישי בערב. מעולה. אני לא יודע מה איתך, אבל המודל של הזום, אם זה גורם לרב לדבר 3 שעות, שיהיה כל שבוע. כן, כן, זה הולך ומוסיף. בפעם הראשונה זה היה לא בשידור חי, אחרי זה בשידור חי קצר, עכשיו שידור חי ארוך. בסדרה, לפי הקצב עכשיו, פעם הבאה זה כבר... אולי נחזור ל-9-10 שעות, התוועדויות. צריך לבדוק מה הסדרה החשבונית שבה זה עולה. אז מה רצית להגיד? רציתי להגיד את זה, דבר ראשון. לחיים, לחיים. מה שעלה לי ממה שהרב עודד טוב, זה המתיק לי והתיישב לי פעם ראשונה, סליחה, כן? העניין של מחות עם חץ, איך המלאק. כי לפי זה מסתדר, מכיוון שאם כבר כולם, כל הגויים התבוללו ביהודים, אז אם נמצא איזה אחד כזה שלא עדיין, אז צריך לבולל אותו לגמרי, למחות אותו לגמרי בתוך היהודים. לחיים, לחיים. בחיים, בחיים. אני רק הסתבכתי מזה שכאילו הרב בר כל מיני איש, כאילו, לא הצלחתי לעקוב באופן מסודר, אבל היה שם כמה וכמה מהלכים. נכון? כן, ברוך השם. יאל, אם ביקשת חידוש בעיניי מדהים שהרב אמר בשיעור, דווקא זה היה בקטע שלא שמענו אותו. אלא רק ראינו, רק אחרי זה הוא חזר על זה, שהוא דיבר על ה... כאילו, אמר וואות, באמת... רק זה היה, הרב אמר לי, אני לא יצאתי, אני כאן, אולי מישהו אחר יצא, אני לא אכפת, אני ממשיך, שיראו את מה שאתה כותב. אז שתמיד אומרים שהמלאק זה מבדיל, זה מה שחותך בין המוח והלב, אבל כאילו הרב אמר שהשיא של מחיית המלאק זה שאין הבדל בין המוח והלב. שכאילו המלאק הכי דק, זה עצם זה שאני אומר שזה מוח וזה לב, וזה דברים שונים, זה כבר המלאק. ושיא מחיית המלאק, שזה המאוד בפסוק, זה שבכלל אין הבדל בין מוח ולב. זה שיא מחיית המלאק. כי כל עוד אתה מבחין ביניהם, אז עדיין יש כאן איזה המלאק קטן, שמאוד מאוד דק, מאוד מאוד עדין, אבל הוא עדיין נמצא. ושיא מחיית המלאק זה להגיד שהמוח והלב הם אחד, וזהו. מה הבאת מזה? מה זה? מה הבנת מזה? מה העמלק בזה שזה יש הבדלה? ומה זה אומר בפועל שאין? אז מה? ואז מה? אז שוב, זה דבר שכתוב הרבה פעמים, שכשיש מוחין דגדלות, אז הם עובדים ביחד לגמרי. והמוח מגביר את הלב, והלב מגביר את המוח, והם לגמרי משתווים. ואין שום... כאילו מייצר הגרון שמבדיל ביניהם, הוא לגמרי נעלם. ולשון להבדיל לא נאמר. מה זה? לא כתוב שזה לא נהיה לב וזה לא נהיה מוח. עדיין כתוב פנימיות הלב שולט על השכל, על המוח, והמוח שולט... ככה זה הולך ועולה כל כך מהר עד שזה כבר מתשתש. זה ממשיך הלאה כנראה הרבה פעמים, עד שזה בסוף מתאחד לגמרי. אבל גם בסירוף של שניהם, מוח לב שווה יסוד. היסוד הוא גם סיום הגופה. סיום הלב, כן? גופה הוא ברית החשבין על חד, אבל יסוד הוא גם סיום המוח. אז בעצם יוצא שם... יסוד מתאחדים המוח והלב, אפשר לומר. יש איזה וורט בפורים פורים לנו, שכתוב שמוח... הרי הוא אומר שזה בלבול מוח, העניין של על דרך ברוך המן וברוך מרדכי, שמוח שליט על הלב ולב שליט על המוח זה אותו דבר. אז אולי על דרך זה, שאומרים כל כך עד אלו ידע, שכבר אין הבדל בין מוח שליט על הלב ללב שליט על המוח, זה הכל אותו דבר. עובדה שזה שווה בגימטריה. כן.
כן, זה מה שהוא אומר שם, שזה לשתות לחיים עד שכבר אין הבדל, וזה העניין, שאין הבדל באמת. כנראה, בעד אלו ידע, אין הבדל בין מוח ללב. עכשיו זה מחדד את זה. יפה, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. אפשר לראות את הקשר בין אמן ואסתר. יש לי וורט, אני מקווה שהוא נכון, שאם הייתי שואל אותך או אתכם, מישהו, נחשו, כמה זמן עבר מאז שגידל המלך אחשוורוש את אמן, עד שהעסק התפוצץ והוא כתב לאבד את כל היהודים. אנחנו יודעים שזה היה ביוד ג' ניסן. אבל כמה זמן מאז ש... אם תנסו לזרוק מספר, כמה ימים עברו, כמה שבועות, כמה חודשים, איזה מספר היית בוחר? כל אחד שיזרוק מספר. לא לקחת. שלושה חודשים. שלושה חודשים. מה עוד, איזה עוד ניחושים יש כאן? 12 שנים. מה זה ש... איך הגעת לשנים? המלך ציווה להשתחוות לאמן, מרדכי לא השתחווה, ואמן התעצבן וגזר גזרה. מה צריך כאן שנים? שמעתי פירוש כזה פעם, לא יודע. שלוש שעות, אולי שלוש שעות. תנחש אתה, אל תשמע פירושים. כן? מה? אני אומר פשוט, והאמת היא שרוב אלה ששאלתי אותם אמרו כך, מהערכה זהו, עבר חודש, כן? סביר לי מאוד, למה זה טוב? כי כתוב, אני לא נקראתי לבוא אל המלך 30 יום, השאלה, למה, מה קרה? מה פתאום? ברור שזה היה חריג, או שאפשר לשמוע, מה קרה שאני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום? נראה לי שהתשובה פשוטה, מלך עסוק, יש לו אמן. מלך הרי, כמו גם מלך מלכי המלכים, רוצה לעשות מהפכה המונית, שוויונית, הוא רוצה לקדם את ההמון ואת האדמיות וכולי, כמו שדיברנו. אז מי יותר מתאים לזה מאסתר? אסתר היא גם אישה, יש נשים בעמי הארץ, אותו דבר. היא גם באה מתוך ההמון, ממשפחה כנראה כל כך פשוטה, שהיא אפילו לא... מתביישת להגיד את עמה ואת מולדתה. מה הכי טוב? שהמלכה, שנושאת חן בעיני כל רואיה, היא תהיה הנביאה של המהפכה האנושית. אגב, זה לקחה מהדבר הזה, מאז שאסתר בא בשנת 7 למלכותו, עד הסיפור של המגילה, בשנת 12, עברו 5 שנים. כן? והמלך כנראה ניסה לשכנע אותה, שתלך איתו, שתזרום איתו, קדם את הרעיון, אבל אסתר לא רוצה, בת ישראל כשרצנו, היא רוצה הביתה למרדכי, היא לא מוכנה, כן, היא לא מוכנה לזרום עם המלך, אז המלך נמאס לו, הוא גידל את המן, המן כידוע הוא גס רוח, והוא פויר וזהו, אבל הוא הכי מזדהה, מה, הוא הכי מבין את העניין הזה של המוני, מי המוני כמוהו, והוא לא נאה להיות זהו. אז בסדר, גידל המלך אחשוורוש את המן, ולכן הוא כבר לא מתעסק עם אסתר, יש לו את הקמבץ שלו, כן? וכולם צריכים ללכת עם זה, ואוי ובוי למי שלא ילך. זהו. עכשיו, למה זה כל כך יפה? אם אנחנו נלך 30 יום אחורנית מי"ג ניסן, לאיפה אנחנו נגיע? י"ג אדר. המן עלה לגדולה ביוד ג' אדר, בדיוק על היום הזה יצא לו הגורל, שמחה גדולה, כן? בכל אופן מתברר שזה או המן או אסתר, כמובן שהחשברוש חושב ששניהם אותו עניין, כן? שהרי המן הביא את אסתר לפי חזל, הוא נערי המלך משרותה, והוא עשה את כל הסרט שהוא הרג את ושתי והוא הביא את אסתר, אז זה ביחד. אסתר מזמינה אותו למשתה, הם מתקדמים מדי מהר, כן, ומי יודע, אולי הם כבר השאירו אותו מאחור, אולי הם זוממים איזה מזימה, התנקשות, כן, המלך נדדה שנתו, כן, הוא לא מבין מה מתרחש פה, כן, אז הוא מחליט, לחפש מישהו מהממסד הישן, עם כל אלה שהוא כבר חיסל, כולם, ובקטן ותרש היו אחרונים, שידעו שעוד רגע הקגב דופק להם על הדלת, וזהו, גם הם חוסלו, אבל האם יש מישהו מהממסד הישן שלא הולך איתי, אולי נשתמש בו כדי להחזיר, לרסן קצת את המן ואסתר,
הוא מצא מרדכי, הוא עוד מהממסד הישן. כן, והוא דווקא, ולכן ביטן ותרש שיתפו אותו, אבל במקום לשתף איתם פעולה, הוא מספר על זה. סימן שהוא מבין שהמלך צודק, שבאמת צריכים לעשות מהפכה, מהפכה לטובת ההמון. הנה, הוא קורא למרדכי, והמן בדיוק בא לו לבקר, הרי המן הוא ממלכתי, הוא לא עושה שום דבר, ואיבס בעיניו לעשות דברים פרטיים, הוא רק ממלכתי. אבל פעם אחת, אומרים לו בבית, מה, פעם אחת, אתה לא יכול לבקש טובה, מרדכי מעצבן אותך, תבקש פעם אחת, תחרוג מהממלכתיות שלך ותבקש. בדיוק הוא פוגש אותו, כשהוא רוצה לעשות טובה למרדכי ולרסל את המן, שמחה גדולה, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת. בסדר, אז הוא עשה לו תרגיל לרסל אותו, אבל עדיין הוא צריך אותו, המן הוא הנביא של ההמון. אז כן, אז הוא ממשיך כן, לעשות את המשרה, עד שבמשתה השני, ברר שהמן ואסתר לא הולכים אחד עם השני, בדיוק הפוך. המן רוצה, הוא נגד אסתר, ואסתר בצד השני של המתרס. כן, והיא, ואם כן, לא צריך את המן. המן, הקליפה, מתלית על העץ, ומעכשיו אסתר על בית המן, היא מובילה את המהפכה, ויש את הרעיון הזה בקדושה, צריך לא לפחד מההומניזם ומזה, אלא צריך להגיד, אנחנו המבשרים שלו, אנחנו הנושאים שלו, ורק יהודי יכול להיות אדם, אתם קרואים אדם, זה מה שהתגלה בפורים, לחיים לחיים. חיים לחיים. מאיפה הרעיון שהמן נביא? נביא זה כל מי שמוליך משהו, כן? מוליך משהו, הנביא הוא קטליזטור, מה שקוראים, כן? לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים, כן, והנביאים הם אומרים, בואו נביא את הגאולה, כן, בואו, מיד לפני שבא המלך, כשלא היה בראש מלכות בשפות השופטים, אז לא היו נביאים, אין חזון נפרץ. ברגע שיש מחשבה שאולי נעשה מלך, אז באים הנביאים ודוחפים, גם במצרים. אהרון יהיה נביאיך, זה לא רק בתורגמן שלך, אלא הוא גם מביא את משה. אהרון, הוא התנבא שמשה צריך לבוא, והוא הלך להביא אותו. הרי אלוקים, לך לקראת משה ותביא אותו. כי אהרון מבין, עם ישראל כבר רוצים פעולה, והולכים לאהרון, הוא גדול הדור, ואהרון אומר, נכון, אבל אני לא יכול. אבל משה, עכשיו אני הולך להביא את משה. הנביא הוא תמיד מביא את המלך, והוא גם אחר כך בתורגמן של המלך. שני פירושים של נביא, כמו שהרמה אומר על אליהו הנביא, שלא ברור בחז"ל, אם הוא לפני משיח או אחרי משיח, והתשובה גם וגם, הוא גם מבשר את המשיח, אבל הוא גם הנביא של המשיח, כלומר המתורגמן שלו, הניב שלו וכו', נביא זה תמיד ניב, המן יש לו את המילים הנכונות בשביל ללכת חזק, על העניין הזה של ההמוניות והאמינות, כן? הוא ממש מתאים לזה. אבל זה הכל מזויף, כי באמת הוא רוצה כנראה להתפש במלך ולבוא במקומו. כמו הקומוניסטים שהובילו מהפכה המונית שוויונית, ובסוף בסוף כל אחד יש לו איזה חבילה בקרים, כן? איזה... כל אחד עשה מעצמו איזה פריץ חדש. חיים. נגיד עוד הערה קטנה, כמעט שכולם שותקים מחילה. כתוב... מרדכי אומר לאסתר, אם אחרי שתחרישי רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תאבדו. קודם כל, מי אמר שרווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר? מאיפה זה כל כך ברור? כן? הוא אומר את זה בביטחון, כידוע זה בגימטריה השגחה פרטית, כן? הביטוי הזה, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אבל בכל זאת, איפה הוא יודע? חוץ מזה, מה זה ואת ובית אביך תאבדו? עובדו, מי זה בית אביך? אז אני אומר פשוט, יש דרך פשוטה איך לפתור את הבעיה. מה היה קורה אם מרדכי היה הולך למלך? מרדכי הוא איש חשוב, יש לו גישה אל המלך. הוא הולך למלך ולמוד, אני המלך,
חטאיתי, בי אני אהבון. אני לא בסדר. הייתי צריך להשתחוות לאמן, היהודים לא הולכים איתי, אף אחד לא, כולם כועסים עליי, לא עשיתי את זה. כן, אמן חושב שכל היהודים כמוני, ולכן הוא גזר על כל היהודים, אבל זה לא נכון, זה רק אני. תהרוג אותי, והכל בסדר. המלך בטח היה מקבל את ה... את ה... את הזהו. כן, אז מה היה קורה? היהודים היו ניצלים, אבל פורים לא היה נהיה מזה. זה היה שתדלנות בנוסח של אחרי התנך. אלא השגחה פרטית שזה קיים תמיד בכל הדורות, תמיד אפשר לנקוט באמצעים טבעיים פחות או יותר כדי להציל את המצב, אבל מה, את ובית, לא יהיה כבר מי שישמור עלייך. ועל כל פנים, מגילת אסתר, לתנך זה לא יצטרף. אם את רוצה שיהיה מזה תנך, שזה יהיה משהו חזיתי, אז כזה בוטה, שכן, שהיהודי ניצח, הוא לא קרה, ובסופו של דבר הוא גבר לאמן בצורה חזיתית, תנכית, אז את צריכה ללכת אל המלך, ולא להיות כזאת בת ישראל צנועה, אלא להפך, תלכי על זה, ותביני שכן, גם בלי לחלק את זה לשידה וכו' וכו', יהודיה שהולכת ונכנסת לעניין כדי לבולל את הגויים, ולהציל את עם ישראל, ולהבין שהכל מתהפך, שאין כאן מה... מה לפחד. רווח והצלה יעבוד ליהודי. אגב, שמרדכי, מה מרדכי חשב? שהוא לא קרא והשתחווה לאמן, הרי כך ציווה המלך. אבל אם המלך היה קורא למרדכי והיה אומר לו, תביד, למה אתה עובר את מצוות מלך? אז מה מרדכי היה אומר? אדוני המלך, תהרוג אותי, אני לא מוכן להשתחוות, רק למלך בעצמו. כמובן, אי אפשר לעמוד כנגד, המלך לא היה הורג אותו על זה. להפך, המלך היה שמח שסוף סוף יש מישהו שמבין קצת את ההבדל בין המלך, שהוא מלך מלכי המלכים, לבין איזה אמן גס רוח שהשעה משחקת לו. יפה מאוד, לצורך העניין, אני מוכן שכולם ישתחוו לו. אבל אם יש מישהו שרגיש ולא מוכן להשתחוות לאמן, ומבין שאמן הוא לא האידיאל, זה עד הרבה, יפה מאוד. אבל כן, אבל אם מרדכי יחזור בו ויגיד שהייתי, אז בסדר, נקריב את מרדכי על מזבח אמן, והכל יחזור לזה, אבל תנך, כמו שאמרתי, לא יהיה מזה, זה לא יהיה נס גלוי, זה יהיה השגחה פרטית, וזהו, זה לא היה נכנס לתנך, כן? לא היה נכתב לדורות הסיפור הזה, כן? חיים. מקרא עובד מוניס התחיל לו יום הולדת שבוע שעבר, והוא התחיל פרויקט לכבוד היום הולדת לעשות הקלטה של הניגון מהנפלאות. מה שעכשיו שלחו את הניגון שיש לי בנפלאות השבוע, אני לא שכחתי כבר 476 או משהו כזה. 476, אז אולי מישהו יכול להשמיע אותו, אלעזר או אמרי?
כוח לאהוב את זה פעם שנייה, פעם שלישית כבר יהיה חזקה. הרב, לפני ההתוועדות, דיברנו איך יהיה מוזיקה, כזה אמרו שלעובד יש חזקה, אז נצאנו ידי חובה שעובד ניגן לנו בהתוועדות פורים. חיים. חיים, חיים. רב כי טוב, בקשר לשאלה למה לא הגיע, למה לא הגיע למלך 30 יום? למה לא? למה עד עכשיו לא נקראה למלך 30 יום? כן. שאלה מאוד יפה, באמת שאלה מאוד, מאוד שמחתי על השאלה. אבל התשובה היא מאוד אלגנטית, התשובה היא מאוד אלגנטית. התשובה אבל קצת דחוקה, כי עד עכשיו הוא חיפש אישה, ועד שמצא אישה, ושישה חודשים בשמן נמור, ושישה חודשים, ואז הוא לא ניגש אליה חודש. שבע שנים הוא כבר חי איתה. שבע שנים. לא שבע, סליחה, חמש שנים. משנת שבע למלכותו, עד 12 למלכותו. כן? במשך השנים האלה קרתה מהפכה גדולה. כל הממסד הישן הלך לזזל. המלך רוצה לקדם את ההמון. רק שר אחד אחרי השר השני, כולם הלכו לזזל. בקטן לתרש הם שני השרים הכי חשובים. כמו שכתוב במלכים, שנבוזרדן הגלה את שני שומרי הסף. אחרי שהוא הגלה את השלושה מרואי פני המלך ושבעה, רואי פני המלך, ואחר כך שני שומרי הסף, זה מה שקוראים היום רלש, ראש הלשכה של המלך, הוא מעביר, דוחה על הסף או מכניס, הוא הרג גם אותם. אבל... זהו, אבל... גמרנו, עכשיו המן בראש. כן? כן, אבל... אז אני אומר, שהמן בראש, אז אין זמן לאסתר. אמנו במקום אסתר. המלך קיווה שאסתר... מה באמת עושה המלכה שם בעצם? מה התפקיד של המלכה במלכות הזאת? אתה מבין? נו, אתה לא מכיר את התפקיד של אשת המלך, אשת ראש הממשלה, או אז היא דואגת לקשר עם הציבור הרחב, עם ההמון. האישה מבינה טוב את הציבור הרחב, היא מתאימה, אם הכיוון הוא לטובת ההמון, ברור שלאישה, לאשתו של המלך, יש תפקיד מאוד חשוב, המלך עסוק בדרך כלל בעניינים חשובים, מדיניות וכו', אבל דרך מי הציבור הרחב מתקשר למלך? דרך האישה. נשים בעצמם שהם חצי העם, בוודאי מתקשרות דרך המלכה. יש איזשהו פירוש על העניין של המלכה שם בפרס, שאצל המלך הכל היה חפץ בשבילו, כמו אישה הייתה חפץ, כמו חפץ. אז לכן אם היא לא הקשיבה או משהו כזה, אז היא הניש אותה בצורה כזאת וכו'. אז לפי ההסבר הזה שהיא חפץ, באמת זה אפשר להגיד נס אפילו שהוא לא ניגש אליה. חודש, אבל צריך גם להבין משהו שלא הבנתי, עד כדי כך הקשר שלהם מנותק, שהיא גם מפחדת לגשת אליו, היא מלכה. הוא יודע מה קורה לקודמת. חמש שנים, כמו שאתה אומר, חמש שנים, אז איך היא מפחדת ללכת אליו? אין איזשהו... שזה כלל, מי בא למלך בלי רשות? שרוצה להתנקש במלך, נכון? לא, אבל זה מלכה, רגע, רגע. כאילו, מה? כל מי שניגש למלך, הוא צריך לבקש רשות, שזה יהיה השר הכי חשוב, כן? ובוודאי שאפילו המלכה, אוקיי, יש, יש מאחוריה את כל מיני אינטרסים. שתעביר מסג' דרך מישהו. למה היא כזו מפחדת? היא לא צריכה גם לגשת, היא יכולה להעביר מישהו. כל אחד יכול. אבל אין פלאפונים בדיוק,
והשכל הישר אומר, להיכנס למלך, צריך לבקש רשות. מי שנכנס בלי רשות, הוא בחזקת מתעקש. מה לא מובן כאן? בפרט שהמלך פעל וסילק כל כך הרבה שרים, איך תדע כמה שרים מקושרים עם המלכה ודרכה הם רוצים אולי למרוד במלך, להתנקש במלך כמו בקטן בתרש. זאת מלכה שאף אחד לא יודע מאיפה היא באה, אף אחד לא יודע מי מפעיל אותה. זה מלכה שאף אחד לא יודע מאיפה היא באה. מאיפה היא באה, מי מפעיל אותה, וזהו. ברור שזה הדבר. עכשיו תראה, ושתי שייכת לממסד הישן, והורגים אותה בגלל שהיא חושבת שזה לא מתאים למלך, לבוא לרקוד לפני המלך. האמת שהכל תבוצים, הרגו אותה בגלל שהיא אמרה למלך את הדבר הכי מעליף שאפשר להגיד, שאתה לא יודע לשתות. בפורים, זה הלקח מהמגילה. יכול להיות, גם זה נכון, גם זה נכון. אבל אסתר היא ההיפוך הגמור של ושתי. אסתר היא הכי עממית שיכולה להיות. בדיוק הפוך, היא לא יחסנית, היא לא בת מלך, אישה פשוטה לגמרי, ועובדה שהיא נושאת חטא. זה מה שהמלך בדיוק רוצה. הוא רוצה לשאת חן בידיעה. זה כל מה שהיה לה, זה מציאת חן. אז מה היא, קודם כל, מה הוא לא ניגש אליה? לא ניגש 30 יום, רגע, 30 יום. מתוך השבע שנים, הוא לא ניגש 30 יום. ולמה היא מפחדת? היא מפחדת כי היא מפחדת, כי ככה גזרה. אבל השאלה, למה המלך, מה קרה? הפסוק אומר שקרה משהו 30 יום, והוא לא מסביר. זאת אומרת שאתה בעצמך יכול להסביר. אבל למה להגיד? בפשט כתוב שיונד לו, כאשר עבדתי עבדתי וחזן פרשים, שאני כרגע יהיה אסורה עליך. כי ברגע שהיא הולכת אליו כשהוא לא קרא לה, אז זה אומר שהיא רוצה ברצון לבוא אליו. נכון, זאת אומרת, עד עכשיו היא שמחה כשהמלך לא קרא לה. כן? עכשיו היא אמורה ללכת, לשאת חן בעיניו, לזרום איתו, כדי להחליף את המן, כדי להראות שהמן הוא מזויף, והיא במקומו. המלך שם את המן במקומה. כן? היא לא רצתה להוביל את הזה, היא לא רצתה לזרום עם המלך, וללכת איתו עם הפרויקטים שלו. אז המן, ואת תשמי בצד. אבל ברגע שצריך, אז היא נכנסת, והיא פתאום, ויותר מזה, היא צריכה לא רק לשחק אותה, כאילו שהיא אוהבת את המלך, היא צריכה באמת להיכנס לזה באופן בלתי הפיך. היא כבר לא תוכל לצאת מזה. זה נקרא עבדת, שזה באמת רצון. אם זה לא היה מרצון, זה לא היה הולך. ככה אומרים עם דוד אצל אחיש מלך גת, עשה את עצמו משוגע, הוא נהיה באמת משוגע. אם הוא לא היה באמת היה משוגע, אז זה לא היה עובד. היו מאמינים לו, אבל הוא באמת השתגע, וככה משמע בחזל, שדוד אמר, דוד, בשביל מה בראת את השטות, את השיגעון? הוא אמר לו, חייך שתצטרך לזה. ודוד בא להחיש מלך גת, אז כולם אמרו, הרי זה דוד, יאללה, תחסל אותו. אז הוא ביקש שיבוא עליו שיגעון, ובא עליו באמת שיגעון אמיתי. למזלנו זה היה זמני, אבל זה היה, אבל זה היה אמור להיות, זהו, רק שיגעון אמיתי יכול להציל אותו גם כאן. בכל אופן, יש לי גם הסבר אחר, שאולי קצת פחות סימפטי. קשר זה לא מסביר את ה-30 יום, אבל זה כן מסביר משהו. למה אסתר אומרת שצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים? בכלל, איך המן יש לו שליטה ביהודים? זה פירוש הפשוט, כיוון שמדובר ביהודים אשר בשושן, הם נהנו מסעודתו של אותו רשע. כמו היום, יש יהודים שמתחברים יפה לממסד, מקבלים כל מיני עטבות, והם מתחילים להבין את הממסד הנוכרי של המדינה, משתפים איתו פעולה, וכמובן הולכים איתו עד הסוף. כן? אז לכן מה שצריך זה שהיהודים יתרוקנו. זה יצומו ויפלטו החוצה את כל ההנאה מסעודתו של אותו רשע. אבל גם אסתר, מרדכי אומר לה, אל תדמי בנפשך להימלט את המלך מכל היהודים, סימן שיש בזה משהו. היא באמת חשבה, לפחות לרגע, להימלט את המלך מכל היהודים.
טוב, יכול להיות שהיהודים ילכו, אבל אני מסודרת, אני יושבת בבית המלך, זהו, כן? וכן, ולי לא יקרה שום דבר. יכול להיות שזה מחשבה על מודעת, אבל אי אפשר שלא יחלוף איזה מחשבה כזאת, וגם זה סוג שענה, אז מרדכי אומר לה, מכילה לביטוי, נדמה לי שקצת השמנת בזמן האחרון, נדמה לי שכבר קצת השמנת, כנראה אוכלת יפה, שינה טוב, והכל בסדר אצלך, ואת חושבת ש... בקיצור, גם אם כל היהודים ילכו לעזאזל, את כבר זה, והאמת שבגלל זה את לא מוצאת חן בעיני המלך. המלך אוהב אותך רזה, כמו שהיית אז, נכנס לבית המלך לפני 5 שנים, אז היית אישה פשוטה ורזה, לא היית כל כך מלכותית, היית זה, ואז נעשת חן בעיני המלך, בזמן האחרון, משהו ככה קרה לך. את מתחילה ליהנות מהמצב שלך, ואת מתחילה, זה קצת הפוך ממה שאמרתי קודם, אבל גם זה פירוש, כן? המלך החליט שהיא כבר לא כל כך נושאת חן בעיניו, כמו שהיה זהו. אז אסתר אומר, צודק, צודק, כן? אני צמה 3 ימים, אני חוזרת לדיאטה, למשקל שלי, כמו שהייתי במקור, וזה עובד. מלך פתאום רואה אותה, אז הוא רואה שהיא שונה לגמרי, מה שהייתה לפני חודש. וזהו, זה אפשרות. אתה תירס לנו עוד תירוץ, שיש כאלה שואלים... זה תפוך מהקודם. תירס לנו משהו אחר, כי יש כאלה שואלים, איך יכול להיות שאחרי צום, את רוצה שהוא ימצא חן בעינייך, אחרי צום 3 ימים. אז אתה הכנסת את העניין של היום, של הדיאטה, זה הולך חזק הדיאטה. זהו, הדיאטה הולכת חזק, ועובדה שזה עבד, שהוא לפי הפירוש הזה, הבוחר יבחר. טוב, לילה טוב, חברים. פורים שמח. פורים שמח. לחיים. לחיים, לחיים, לחיים. בואו נסגור את העסק.